בר-לב, מספר 2 בעבודה, שלום. בוקר טוב. נחמד לשבת מהצד ולשמוע את הצעקות באולפן. בהחלט. מיניתם את רונן צור להיות מנהל המסע ומתן שלכם מול לפיד. תגיד, אתם הולכים למסע ומתן, להקשיח עמדות, לחבל בניסיון להרכיב ממשלה? מה קורה פה? אנחנו לא נעשה שום מהלך שיחבל בניסיון להקים ממשלת שינוי, ממשלת אחדות שמדובר עליה. זה מה שהבטחנו לבוחרים שלנו, וזה מה שאנחנו נעשה. אנחנו תומכים ונותנים רוח גבית חזקה ליאיר לפיד. אני מקווה שהוא יקבל את המנדט הבא מהנשיא להרכיב את הממשלה. הוא רוצה לבוא לנשיא עם ממשלה סגורה בתוך כמה ימים, להגיד לו, עלה בידינו. זה מה שהם רוצים לעשות, הוא ובנט. אם אתם תקשו עכשיו את העמדות ותתחילו לבקש תיקים לא ריאליים, זה יכול להתפוצץ. ראשית, אני מאוד מקווה שזה ייגמר בימים הקרובים. שנית, כפי שאמרתי לך, אנחנו נעשה את הכל בשביל כמעט את הכל, בשביל שתוחלף הממשלה הזאת, אבל יחד עם זה, עם זאת, בוא לא נשכח שאנחנו זכינו בשבעה מנדטים, בדיוק כמו מפלגת ימינה, בדיוק כמו כן, ישראל ביתנו. כן, רק שאין לשון מאזניים, ולכם יש קצת פחות מנופי לחץ. אבל מה הדרישה שלכם? הדרישה של התיקים, חבר הכנסת בר-לב? לכן המקום שלנו, באותה ממשלה, הוא צריך להיות שווה וזהה למקום שלהם ולהשפעה שלהם. כלומר, אתם חושבים שיש לכם את הכוח, רק יש לכם אותו מספר כמו בנט, לקבל את אותם בעצם תפקידים שווי ערך? ראשית, אנחנו חושבים שיש לנו את המוח. לא הכל הולך על הכוח. ויש לנו את המוח, ויש לנו את המחויבות, ואנחנו מבינים את המורכבות, ואנחנו מוכנים גם לעשות פשרות כאלה ואחרות. אבל בוודאי לא מצב שאנחנו היחידים שעושים פשרות וכל האחרים מטפסים על הגג. הלא ברור שגם כל ההכרזות של האחרים והדרישות שלהם כאלה ואחרות, ברור שלא כולן התממשו. חלקן התממשו וחלקן לא. רגע, לא הבנתי, אז מה תבקשו, עומר בלב, מה התיקים? אתם תבקשו כמו ימינה, תיקים בסדר גודל של ימינה? זה מה שאתם רוצים לקבל? את אותו מספר, את אותו דבר בדיוק? חד משמעי, ברור, מרב מיכאל יצחק, אחד משלושת התיקים הבכירים, ואותו דבר לגבי כל היתר. זה לא רק תיקים, זה ועדות, זה תפקידים נוספים, זה העקרונות שעליהן בנויה תיבנה הקואליציה העתידית, וכן הלאה וכן הלאה. כן, אבל חבר הכנסת בר-לב, בניגוד לימינה, כשאם המאמצים האלה ייכשלו ואתם תלכו לבחירות, בעצם אתם לא תגיעו לשלב הזה, כי יאשימו אתכם בעצם בבחירות האלה. כן, אני חוזר ואומר, אנחנו נעשה את הכל בשביל שממשלת השינוי תקום. אבל יחד עם זאת, ושוב, זאת הייתה ההבטחה הראשונה שלנו לבוחרים שלנו. אבל יחד עם זאת, ובנוסף לזה, יש הבטחות רבות נוספות. ולכן מכיוון שהעוצמה שלנו, הפרלמנטרית, היא זהה לעוצמה של... אבל נניח שיגידו לכם, לא, אתם לא יכולים לקבל את אחד משלושת התיקים הגדולים האלה, או לא יכולים לקבל את התיקים שאתם רוצים, הרי בסופו של דבר אתם לא תפילו על זה את הממשלה. בוא נאמר את האמת. אני מבטיח לך שאנחנו נעשה מסע ומתן ראוי, אנחנו לא נשפוך את התינוק עם המים, אבל מצד שני אנחנו בוודאי לא מתכוונים להיות הפריירים של הממשלה הזאת, ולהיות איזה סרח עודף שלה, בוודאי שלא. אוקיי, מעניין, איך זה יתקדם? אתה רוצה להיות שר החינוך? אתה לדעתך מתאים יותר או ראוי יותר או זכאי יותר להיות... שר החינוך מאשר דוקטור שאשא ביטון, לא בקטע אישי, אלא ברמת המספרים, אתה יודע, זה מסתדר. תראה, ברמת המספרים איבדתי את דעתי. לגבי אישית, אני לא דואג ואני לא מוטרד, ואני בטח לא עכשיו אתחיל לומר שר כזה או שר אחר, אבל העיקרון שמוביל אותנו זה שמפלגת העבודה תעשה את הכל בשביל לתת ליאיר לפיד רוח גבית להצליח במשימה הקשה שלו, ובסופו של דבר זה בהחלט משימה מורכבת, ואנחנו נהיה חלק משמעותי באותה ממשלה, זהה לחלוטין למפלגות האחרות שגודלן שווה לגודלנו. תראה, בנט מוכן לתת לכם מבחינת מספרית, זאת לא הבעיה. הבעיה היא, הוא אומר, הם דורשים ממני עכשיו תיקים שאני לא יכול לתת להם, לא יכול לתת להם חינוך, לא יכול לתת להם דברים, הם אוצר, אי אפשר, זה לא מסתדר לנו. אז מה תעשו? תראה,
לכן אנחנו נעשה את הכל שהנשיא יטיל את המנדט על יאיר לפיד. וההתנהלות צריכה להיות מול יאיר לפיד שמוביל את המפלגה הגדולה בגוש. ולכן אני מאוד מקווה שזה יהיה מול יאיר לפיד מסע ומתן שלנו ושל המפלגות האחרות, כי ככה זה פשוט צריך לעשות. בסופו של דבר, אם התוצאה תהיה ש... אז רגע, חבר הכנסת בר-לב, תישאר איתנו, תישאר איתנו, כי הפאנל שאני רוצה להגיב לך, אלדד יניב. משוגעים רדו מהגג, מה שעומר בר-לב בעצם אומר, שהוא לא מתכוון לסגור ממשלה השבוע וגם לא בשבוע הבא, הוא ממתין בסבלנות שיעבירו את המנדט ליאיר לפיד. אתה מכיר את ביבי יותר טוב ממני, וגם נלחמת איתו. הוא לא פרייר, הוא לא מתכוון להחזיר את המנדט, אתה מבין את זה. ומה שהוא לא מסכים לעשות השבוע, הוא יסכים לעשות בשבוע הבא. יש לו את האופציה תמיד להיות ראש ממשלה חליפי, אתם מאבדים את הרגע. זה נכון שיש לכם 7 מנדטים כמו לימינה, וזה נכון שימינה סוחטים, וזה נכון שאתם לא יכולים לשחות ואין לכם אלטרנטיבות. אבל זה המצב. אנחנו לא ניצחנו בבחירות, לא השמאל ולא המרכז, גם לא הימין. צריך להקים פה ממשלת אחדות, ימין, שמאל, מרכז, אתם לא תקבלו את מה שאתם רוצים, אבל אתם לא הייתם שנים בשלטון. מרץ לא הייתה 21 שנים בשלטון, אתה לא היית שר לדעתי עד היום, למרות שאתה ראוי להיות בכל תפקיד. פתאום תפקידים כמו שר תחבורה, שר בריאות, שר כלכלה שפרק את המונופולים, איכות סביבה, שזה הנושא הכי חשוב היום בעולם, זה הדבר הכי חשוב. זה לא מעניין אתכם, רק ביטחון וחינוך, זה שני הדברים היחידים. על זה רצתם לבחירות? למה מישהו מכם הוא איזה דמות שהכי מתאימה בישראל להיות שר חינוך? סלחו לי, אתם היו פה אנשים ברחובות 4 שנים, אתם פשוט עושים מהם צחוק ומנהלים פוליטיקה קטנה. זה מה שאתם עושים. עומר בלב, תודה אלעד. רק תיקון קצר. לא, לא, שנייה, עוזי. כן, עומר בלב, בבקשה. רק אני חייב להגיב על הדברים של אלדד. ראשית, אני לא אמרתי לא שר כזה ולא שר אחר, אני אמרתי להפך, שאנחנו נהיה חשוב שמעבר לתפקיד כזה או אחר, חלק מהמדיניות שלנו, חלק מהערכים שלנו יבואו לידי ביטוי בממשלה הבאה. מעבר לזה, אני בהחלט מסכים איתך שצריך לסגור את הדברים מהר מאוד, עוד לפני שנתניהו מסיים את המנדט. לכן אני לא מבין את ההתקפה. כי אתם אומרים דבר והיפוכו, אומר בלב, אנחנו מקשיבים לך בקשב רב. ואנחנו פועלים כפי שצריך לפעול, אבל לא מעל כותרות העיתונים והתקשורת כל הזמן. אוקיי, טוב. אני רוצה להגיד משהו. אני מכיר גם את עומר בר-לב מצוין, ואני מכיר גם את מרב מיכאלי. אני חושב שמדובר באנשים שהם בסופו של דבר הרבה יותר פוליטיקאים ממה שהם נראים. אני חושב שמרב מיכאלי, שיש לה נראות הכי לא פוליטית בעולם, היא פוליטיקאית חדה, היא מבינה, היא יודעת שזה רגע גדול, היא יודעת שזה רגע זמני גם שצריך לממש אותו, ולכן אני מעריך שיש כאן בהחלט סוג של מהלך של הרמת מחירים, וקצת להפוך את זה ליותר קשה, אבל בסופו של דבר ברגע האמת, אני חושב שהם ידעו להתעשת, מה שכן, אני מציע, וזה גם מניסיוני הפוליטי, טוב שיש הרבה מתווכים ויועצים ועניינים, בסופו של דבר הסגירות הפוליטיות חייבות להיות בין המנהיגים, וצריכים להסתכל אחד לשני בעיניים, בסוף הם אלה שיעבדו ביחד כשכל היועצים האסטרטגיים למיניהם ייעלמו ותהיה ממשלה, ולכן בעניין הזה אני מציע שתהיה תקשורת ישירה בין המנהיגים. אוקיי, תודה רבה, עומר בלב.